כשהסבא שלי, זכרונו לברכה, שמואל מאיר רוזנברג, עליו השלום, חזר מהמחנות, או יותר נכון, מגדודי העבודה ההונגרים, שהיה סוג של עבדים כנעניים, שלא היה ערך של מה לחיים שלהם, והם עבדו בשירות הגרמנים. וזו הייתה התרומה של ההונגרים למאמץ המלחמה הגרמני. היהודים כמובן. והוא חזר הביתה בדרך נס. וכל האחים שלו גם חזרו, וכל המשפחה נשארה בחיים. כולם, אלו יוצאים מן הכלל, כולם. שזה נס. כל האחים שלו כמעט, חלק גדול מהם, נסעו לאמריקה. חזרו הביתה. הבית של הסבא שלי המתין לו, לא פלשו לשם אף אחד, כמו שמסופר תמיד. הם חיו שם עוד איזה שנתיים, אחרי המלחמה. והאחים נסעו ואמרו, טוב, קצור. הסבא והסבתא שלי, והאימא שלי שנולדה בינתיים, ושני הילדים הגדולים של הסבא שלי, גנבו את הגבול לאוסטריה. זה היה, הונגריה הייתה קומוניסטית. ובווינה המתינו כל המהגרים שרצו להגר למקומות אחרים. והסבא שלי סידרו לו ראיון בקונסוליה האמריקאית בווינה כדי לקבל ויזות לאמריקה. זה לקח כמה חודשים, ואז הגיע היום שצריך ללכת לקונסוליה. אז הוא קם בבוקר, התפלל, התלבש בגדי שבת, ובא לצאת. עכשיו, אני שמעתי את הסיפור הזה מאמא שלי. אני לא מוקלט. אני לא האמנתי לה. זה לא הגיוני. אבל הדודה שלי, שהיא הייתה גדולה, היא סיפרה לי. איך שסבא שלי בא לצאת מהדלת, אמא שלי הייתה בת 3, תפסה לו במעיל ונכנסה להיסטריה חד פעמית. צורחת, אל תלך, אל תלך. הוא אומר לה, למה? אנחנו נוסעים, אנחנו ניסע לאמריקה, לכל הדודים. לא רוצה. אז מה את רוצה? ארץ ישראל. מאיפה היא שמעה על ארץ ישראל? מאיפה? ילדה בת 3. בגלל זה הם עלו לארץ. כל המשפחה הייתה בחול. ואמא שלי לא יצאה מהארץ. מאז. למעט שני מקרים. אחד מהם הייתה חתונה של בת של בן דוד שלה באוסטרליה. אז הם נסעו לאוסטרליה, היא ואבא שלי, וההסתכלות של אמא שלי על היהודים שגרים בחו"ל תואמת את ההיסטריה של גיל 3. והיא יושבת בבית כנסת עם נשים אורתודוקסיות, כמוה, יראות שמיים, והיא שואלת אותם, מה אתם עושים פה? לא עכשיו שיש התפרעויות באמריקה, לא קורונה, שהכל טוב. מה יש ליהודים לעשות בגלות? נולדנו פה! כן. אלה שהגיעו לכאן לא נולדו פה. ואם הנולדנו פה הייתה מספיק טובה להישאר במקום שנולדנו בו, לא היינו פה. כלומר, אם הנולדנו פה היא סיבה מספיק טובה לא לחזור לארץ, אז המשיח לא יבוא. כי אף אחד לא נולד פה. 2000 שנה אף אחד לא נולד פה. ענתה לה מישהי, אנחנו נבוא עם המשיח.
הם לא שאלו את המשיח אם הוא מסכים שהם יבואו איתו. כי יכול להיות שהמטוס יהיה מלא, אני לא יודע. אבל ככה היא אמרה. ואז אמי מורתי שואלת אותה, ומה עם הבתים והרכוש והכל? אז היא אמרה שהרב אמר שהמשיח יביא אותם לארץ עם הבתים. מה אני אגיד לכם? כשלא יודעים מה המטרה של ביאת משיח, אפשר שהמשיח הוא חברת הובלות. Moving.